Tranquility Base here. The Eagle has landed. עושים היסטוריה עם רן לוי. שלום. לפני שנתחיל, תזכורת קצרה. מפגש המאזינים השנתי של עושים היסטוריה יתקיים בעוד כשבועיים, ב-26 ביוני 2017. נותרו עוד כ-50 כרטיסים בלבד, אז אל תחכו. הנחה משמעותית לחברים מועדון המאזינים של עושים היסטוריה. פרטים באתר הבית, ranlevi.com. שלום וברוכים הבאים לעושים היסטוריה. פרק 218. ויצק, המחשב הישראלי הראשון, חלק א'. ה-22 בדצמבר 2016. אני פוסע בשבילים ובכבישים הצרים של מכון ויצמן שברחובות, ולמרות שאמצע החורף, בחרתי ביום החם ביותר בחודש האחרון כדי ללכת לאיבוד, ועוד עם תיק מלא בציוד הקלטה. היעד שלי הוא בניין זיסקינד של הפקולטה למדעי המחשב. למזלי, רגע לפני שאני נמס בשמש, מוצאת אותי אילנה אייזן. אילנה עובדת במכון למעלה מ-40 שנה, והייתה מזכירת המכון במשך שנים ארוכות. כיום היא מתנדבת במחלקת הדוברות של מכון ויצמן. אילנה לקחה על עצמה את משימת תיעוד ההיסטוריה של המכון, ובדרך לבניין זיסקינד היא מספרת לי על המדענים המרתקים שראיינה ועל אוסף ההקלטות הישיר שהיא שומרת בביתה. פרט לשנינו, היא מספרת לי, הצטרף להקלטה היום גם צלם וידאו מטעם המכון, עדות לחשיבות שרואה מחלקת הדוברות בהזדמנות הנדירה לתעד את אחד הסיפורים הגדולים בתולדות ההייטק הישראלי. סוף סוף אנחנו מגיעים לזיסקינד. מבחוץ, הבניין הנמוך לא מרשים במיוחד, אבל כשנכנסים פנימה, אפשר להרגיש שהוא ממשיך את המסורת האדריכלית של האוניברסיטאות האירופאיות העתיקות. התקרה גבוהה מאוד, המסדרונות צרים, וגרם מדרגות מתפתה לאורך הקירות אל הקומה השנייה. במבואה, מול פסל של אלברט איינשטיין, עומד ארון גדול, או משהו שנראה כמו ארון גדול בכל אופן, עד שמסתכלים מקרוב, ואז אפשר לראות שמדובר באוסף של נגדים, קבלים וסלילים, שמחוברים זה לזה בהלחמות ובאינספור חוטים זהירים. קשה להאמין, אבל זה מחשב. ולא סתם מחשב, כי עם המחשב הראשון שפותח בישראל, ואחד המחשבים הראשונים בעולם כולו. בכניסה לפקולטה אנחנו פוגשים את אריאל יפה, דוקטורנט למדעי המחשב. הוא זה שיצר עימי את הקשר הראשוני והציע לקיים את הראיון. למראית עין, אין קשר בין הדוקטורנט הצעיר והמבריק, התגלמותה של תעשיית ההייטק הישראלית המשגשגת, למכונה העתיקה והמאובקת שעומדת במבואה. אבל למעשה, הראשון לא היה פה אלמלא השנייה. אילנה מובילה אותי לחדר שבו נקיים את הראיון. סלון גדול עם ארונות ספרים שמכסים קיר שלם, כמה קורסאות נוחות ושולחן נמוך במרכז. אני יכול לדמיין לעצמי מתמטיקאים יושבים בקורסאות הנוחות האלה ומשוחחים על השערות, תיאוריות והוכחות. אל הסלון מצטרף המרואיין שלנו. שמו פרופסור אבי עזרי פרנקל, והוא אדם צנוע מאוד. אז קשר להציג את עצמי, אז אני נזכר יום אחד שגם הייתי צריך להציג את עצמי. וזה היה בדצמבר 2006, כאשר היה פה טקס, בהן הנשיא של IEEE, והיה גם הנשיא של מכון ויצמן. אז אני כתבתי ראשי תיבות, סם רחבם. הדקן שלי שראה את זה לפני זה, הוא ייחש שהאס של סם רחבם זה בטח סיניור. אמרתי לו, איך אתה קלעת למטרה? אם זה היה באנגלית, אז זה באמת היה סיניור. אבל סם רחבם זה ראשי תיבות של מילים בעברית. וזה דרגה מיוחדת שהרמטכ"ל העניק לי. אז מה זה סם רחבם? זה סגן מפקד רבע חוליה בלתי מוסמך. אהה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 ה
אבל פרופסור אבי עזרי רחוק מאוד מלהיות סגן מפקד רבע חוליה בלתי מוסמך. הוא פרופסור למתמטיקה, אחד מחלוצי תחום מדעי המחשב בישראל, הוגה פרויקט מחשוב גדול בשם פרויקט השוט, או מאגר היהדות הממוחשב בשמו הרשמי, שזכה בפרס ישראל. והפרט החשוב ביותר לענייננו הוא אחד הברגים המרכזיים בפרויקט הוויצק, המחשב הישראלי הראשון. פרויקט שנראה בזמנו כרעיון הזוי וחסר היגיון, אבל בדיעבד היה המהלך שהתניע את תעשיית ההייטק הישראלית של ימים. פרופסור אבי עזרי בן 88. סקנו הלבין, קולו סדוק וגם השמיעה כבר לא מה שהייתה פעם, אבל מוחו צלול ומבריק, ממש כשהיה באותו היום הגורלי ב-1953, שבו נתקל במודעה בלתי שגרתית בעיתון. עכשיו, בקשר לרקע שלי, אם לא תקלה את זה פה למכון, אחרי שיפטרו אותי, אני מעולם לא הייתי לא בגן ילדים ולא בבית ספר תיכון. לא היית בבית ספר תיכון? לא. בבית ספר עממי, אחרי כיתה ח', היה לו כל הזמן אותו מורה, ואני מאוד מאוד לא אהבתי אותו. אני החלטתי מספיק לימודים, ונהפכתי לשוליה של חשמלאי. בירושלים הלכתי עם סולם לתקן חשמל בבתים וזה וזה. זה הרקע שלי. אחר כך איזה דודה שלי שכנעה את הוריי שכדאי שיצא ממני משהו. אז עשיתי בחינות כניסה לטכניון, והתחלתי ללמוד באוקטובר 1947, אבל היות והייתי חבר הגנה, אז שלחו אותי להגנת צפת, אז עזבתי את הלימודים. חזרתי בינואר פברואר 1948, אחרי חודשיים סגרו את הטכניון בגלל מלחמת השחרור, וב-1950 הסטודנטים קיבלו שחרור מוקדם, והלכתי ללמוד, אז עשו לנו קורס מאוד מהיר, אז שנתיים טכניון, זה בעצם החינוך שלי. ב-1954, כשהצבא ביקש ממני לחתום הלאה על קבע, אז ראיתי מודעה בעיתון שבמכון ויצמן מחפשים מהנדסים כדי לבנות מחשב דיגיטלי. זה הדליק את הדמיון שלי. מחשב דיגיטלי? מה זה היצור הזה? מה ידעת על מחשבים אז? כלום. שום דבר. זה הדליק את הדמיון שלי. אני רוצה לדעת מה זה מחשב דיגיטלי. אין פלא שאבי עזרי הצעיר לא ידע דבר וחצי דבר על מחשבים. מחשבים היו עבור רוב הציבור בגדר מדע בדיוני. רק 10 שנים קודם לכן, ב-1946, בנו שני מדענים מוכשרים, ג'ון מקלי ופרספר אקרט, את המחשב הדיגיטלי הראשון אי פעם באוניברסיטת פנסילבניה שבפילדלפיה, ארצות הברית. האניאק, ראשי תיבות של Electronic Numerical Integrator and Computer. האניאק היה מפלצת. 1,800 שפופרות וקום שהיו מסוגלות לבצע כ-5,000 פעולות בשנייה, ושכנו בתוך עשרות ארונות שכיסו שטח של 160 מטר רבוע. משהו כמו דירה בינונית באתלית או 160 דירות בתל אביב. פרט ליחידי הסגולה שהיו מעורבים בפיתוח האניאק והמחשבים הספורים שנבנו אחריו, רק מעט מאוד מהנדסים ומדענים ידעו מה מסוגלת או לא מסוגלת לעשות המכונה האדירה הזו. אבל היה אדם אחד שידע מה יכול, או יותר נכון יוכל, המחשב לתרום לעולם, ותמונתו תלויה בחדר שבו אני ופרופסור פרנקל יושבים כעת, לצד תמונות רבות של מדענים וחוקרים בולטים אחרים בתולדות הפקולטה למדעי המחשב. זהו פרופסור חיים פקריס. חיים פקריס נולד בליטה בשנת 1908. בגיל 16 כבר לימד מתמטיקה בבית הספר התיכון, וכשהיגר לארצות הברית, זכה עד מהרה למלגות לימוד בזכות כישרונו הבולט.
פקריס למד מתמטיקה, אבל נמשך בעיקר ליישומיה המעשיים בשדות שונים ומגוונים, כגון מטאורולוגיה, אופטיקה וגיאופיזיקה. במהלך מלחמת העולם השנייה סייע רבות לפיתוח טכנולוגיית הסונאר, ועל הישגיו שם זכה בתואר אדמירל לשם כבוד מטעם הצי האמריקני. הישגיו הביאו אותו בשנות ה-40 לאחד ממכוני המחקר היוקרתיים ביותר בעולם, אם לא היוקרתי שבהם, המכון ללימודים מתקדמים באוניברסיטת פרינסטון, או IAS. ב-IAS עבדו כמה מהמדענים הגדולים בהיסטוריה של המאה ה-20, כדוגמת אלברט איינשטיין, קורט גדל, וולפגנג פאולי, ורבים אחרים ששמותיהם בדרך כלל מופיעים לצד מילים כגון תורת או משפט. אהבתו של פקריס ליישומים מעשיים של המתמטיקה הביאה אותו להתעניין במחשב. הוא ראה את הפוטנציאל שהיה טמון במחשב לסייע בפתרון בעיות עתירות חישובים שהיו קשות לפתרון עד אז, והיה מראשוני המדענים שעסקו באופן פעיל בפיתוח שיטות חישוביות לפתרון בעיות פיזיקליות. לנו, שגדלנו לתוך עידן המחשב, התובנה הזו נראית ברורה מאליה, אבל לא כך היה בתקופתו של פקריס. המחשבים הראשונים היו כל כך גדולים, יקרים וכל כך מסובכים לתפעול, עד שקשה היה לתפוס אותם כשימושיים. דמיינו לעצמכם מדען שמציע לכם להתקין קור אטומי קטן כמנוע לרכב. אז נכון, לקור אטומי יש פוטנציאל נפלא, אפשר יהיה לנסוע שנים ללא תדלוק. אבל מבחינה מעשית, המורכבות של תפעול קור אטומי על כל הסכנות שלו הופכת את הרעיון כולו ללא ממש מעשי. ואצל מדענים רבים, גם הרעיון של שימוש במחשב כדי לפתור בעיות מדעיות כאלה ואחרות, נתפס אז כלא מעשי. הסיבה העקרונית למורכבות ולקושי של העבודה עם האנייק הייתה היעדר הגמישות. דמיינו את האנייק כאוסף של יחידות חישוב נפרדות אשר מחוברות בכבלי חשמל. בוא נאמר שאנחנו רוצים לחשב את תוצאת התרגיל 1 ועוד 2 כפול 3. באניאק, הספרות 1 ו-2 מוכנסות ליחידת חישוב שמבצעת פעולת חיבור, ותוצאת החיבור מועברת בקבל אל יחידת חישוב אחרת שמבצעת את פעולת הכפל. אם צריך לקחת את התוצאה הזו ולחלק אותה במספר שלישי, אז קבל נוסף יוליך מיחידת הכפל אל יחידת החילוק וכן הלאה. במילים אחרות, זו אימן צנרת שמוליכה מידע מנקודת התחלה מסוימת, דרך יחידות עיבוד בסדר הנכון, עד לנקודת הסיום. אבל מה קורה אם אנחנו רוצים לשנות את התרגיל? למשל, 1 כפול 3 ועוד 2. באניאק, פירוש הדבר היה לנתק את הכבלים ולחבר אותם מחדש בין היחידות השונות, דהיינו, תוצאת הכפל מועברת אל הכניסה ליחידת החיבור וכן הלאה. זה נשמע די פשוט כשיש לך רק כמה יחידות חישוב וכבל אחד או שניים, אבל באניאק היו אלפי יחידות חישוב ועשרות אלפי כבלים. שלושה ארונות חשמל גדולים הוקדשו לחיבורים השונים, וכל אחד מהם הכיל 1,200 מפסקים, ולכל אחד מהם היו 10 מצבים שונים. אני מוצא את עצמי לפעמים עומד מול לוח החשמל הראשי בבית, שיש בו אולי 30 פיוזים מפסקים, ולא יודע מאיפה להתחיל. אז איך מתמודדים עם עשרות אלפי מפסקים וכבלים? כאן המקום, אגב, לתת קרדיט היסטורי חשוב למי שהיו אמונות על המשימה המורכבת הזו. בצוות של האניאק היו חברות 6 נשים, שתפקידן היה לחוות את המחשב כדי לבצע את החישובים השונים. מכיוון שלמהנדסים ולמדענים שהיו מעורבים בתכנון המחשב לא היה זמן ללמד אותן מה לעשות, הן נטלו יוזמה ולמדו בכוחות עצמן, מסכמאות ומניסוי וטעייה, איך לחוות את האניאק. בזכות מאמציהן פעל האניאק לאחר שהושלם במשך קרוב לעשור, ותרם רבות לחישובים בתחומי חיזוי מזג האוויר, חקר הקרניים הקוסמיות ופיתוח פצצת המימן. חיים פקריס, כאמור, האמין בפוטנציאל של המחשב. מי ששכנע אותו בפוטנציאל הזה, למרות כל העדויות ההפוכות, היה אחד מעמיתיו ב-IAS, המכון לימודים מתקדמים בפרינסטון, ג'ון פון נוימן. פון נוימן, מתמטיקאי ממוצא הונגרי, נחשב לאחד המדענים המבריקים ביותר של המאה ה-20. הוא נודע כאבי תורת המשחקים ותרם תרומות חשובות למגוון שדות מחקר, החל מתורת הקוונטים ועד למתמטיקה טהורה.
פון נוימן היה שותף בכמה וכמה ועדות אקדמיות שיעצו לצבא ארצות הברית במהלך מלחמת העולם השנייה, כמו למשל בפרויקט מנהטן לפיתוח פצצת האטום הראשונה. פון נוימן נכנס לעולם המחשב כמעט במקרה. באחד הימים הוא נסע ברכבת ועבר דרך פילדלפיה. בתחנה, על הרציף, פגש באקראי מכר שלו, מדען שעבד גם הוא בשירות הצבא. פיתוח האיניאק באוניברסיטת פנסילבניה מומן על ידי הצבא האמריקני שקיבה להיעזר בו לחישובי מסלולי פגזי ארטילריה, ועמיתו של פון נוימן היה חלק מצוות הפיתוח של פרוספר ואקרט. הוא סיפר לו על האיניאק ועל העבודה פורצת הדרך שנעשית באוניברסיטה, והזמין את פון נוימן לביקור. פון נוימן הוקסם מהמחשב והסכים להצטרף לצוות כיועץ. מאוחר יותר, כשכבר היה בפרינסטון, ביקש פון נוימן לבנות מחשב משלו, אבל למרות שהיה חבר בולט ב-IAS, עמיתיו במכון לא השתגעו בלשון המתה על הרעיון של בניית מחשב. מאוחר יותר, כשכבר היה בפרינסטון, ביקש פון נוימן לבנות מחשב משלו, אך למרות היותו חבר בולט ב-IAS, עמיתיו במכון לא השתגעו בלשון המתה על הרעיון של בניית מחשב. ה-IAS היה מכון ללימודים תיאורטיים, מקום של לוחות וגירים, ניירות ועפרונות, ולא היו בו מעבדות ולא סדנאות. פון נוימן אמנם הצליח בסופו של דבר לשכנע את מנהלי המכון לאשר לו לבנות מחשב, אבל המקום שהוקצה לצורך הפרויקט היה הגשמת האמרה רחוק מהעין, רחוק מהלב. אי שם במחשכי המרתף בעקומה השנייה מתחת לאדמה. שם, לצד דודי העסקה ומכונות הכביסה, עמדו פון נוימן וצוות של שישה מהנדסים על פיתוחו של מחשב חדש, ושם גם נחשף פרופסור חיים פקריס לטכנולוגיה החדשה הזו. השיחות שניהל עם פון נוימן שכנעו אותו שהמחשב עתיד לשנות את העולם. פרט למתמטיקה היישומית, לחיים פקריס הייתה מטרה נוספת בחייו. יחד עם אנשי עסקים ובעלי ממון אחרים, עסק פקריס באיתור וברכש ציוד צבאי עודף של צבא ארצות הברית, נשק וכלים אחרים שנותרו ללא שימוש בתום מלחמת העולם השנייה, והעברתו לידי ההגנה בארץ ישראל. פעילותו הציונית הנלהבת הביאה את חיים ויצמן, נשיאה הראשון של מדינת ישראל ועצמו מדען בעל שם, להציע לפקריס לעלות לישראל ולהצטרף למכון מחקר צעיר שהקים בשם מכון זיו, לימים מכון ויצמן על שמו. ויצמן קיווה שפקריס יקים פקולטה חדשה למתמטיקה שימושית. פקריס הסכים לעלות לישראל, והעובדה הזו לבדה מעידה על עוצמת האמונה הציונית שזרמה בעורקיו. פקריס הסביר את מניעיו בדברים שנשא בשנות ה-60. ציטוט, הם, הגויים, אומרים שאנחנו היהודים איננו מוכשרים במקצוע ההנדסי, והיו ימים ששמענו מהם אותה טענה ביחס לחקלאות וביחס לשירות הצבאי, ובאה התנועה הציונית ושינתה את הדבר. אין להתעלם מהעובדה שכיום קיימת לפנינו משימה ציונית נוספת, והיא להחדיר את המקצוע ההנדסי לאינטליגנציה היהודית. היהודים אינם מצליחים בהנדסה משום שאינם מחזיקים במקצוע הזה, ודומני שבימים אלה הבעיה חיונית, חיונית לעצם קיום המדינה ואולי לכל העם. סוף ציטוט. דמיינו לעצמכם שחקן כדורגל ישראלי מוערך שנמצא בשיא הקריירה שלו ומועסק במועדון כדורגל מפואר שאלפי כדורגלנים אחרים משתוקקים לשחק במסגרתו, עוזב את הכל כדי לעבור לשחק בכפר סיני נידח בקושי 10 מיליון תושבים. אבל הכדורגלן ההיפותטי שלנו לא עושה את זה תמורת משכורת שמנה, אלא מסיבה אחת ויחידה, הוא רוצה להציב את מועדון הכדורגל של הכפר הסיני הנידח על מפת הכדורגל העולמית. זה הקורבן שהקריב פקריס למען ישראל. הוא הסכים לעזוב את המכון ללימודים מתקדמים בפרינסטון, את איינשטיין, פון נוימן וגדל, לטובת מכון מחקר זעיר במדינה ענייה, עמוסה בפליטים ושעצם המשך קיומה מוטל בספק. אבל כדי שיסכים להקריב את הקורבן העצום הזה, הציב פקריס לויצמן תנאי אחד, מחשב. הוא היה מוכן להשאיר מאחוריו את כל מה שהיה לפרינסטון להציע, פרט למחשב.
פקריס חלם על היום שבו יעזר במוח האלקטרוני כדי לפתור בעיות שאיש לא פתר קודם ולא הסכים לוותר על החלום הזה. ויצמן נטה להסכים לתנאי הזה, אבל זה לא היה מספיק. כדי לגייס את המימון הדרוש לבניית המחשב, פקריס היה צריך לשכנע גם את מקבלי ההחלטות ואת קהילת המדענים בישראל שכדאי להשקיע את מה שהיו אז סכומי עתק. 20% מתקציבו השנתי של מכון ויצמן בהרפתקה הטכנולוגית הזו. מבין שני אלה, המחליטים לעומת המדענים, ההתנגדות הגדולה ביותר הגיעה דווקא מכיוון קהילת המדע בישראל, שבניה נאבקו על כל לירה ולירה של תקציבי מחקר. חלק גדול מהחוקרים באוניברסיטה העברית, בטכניון ובשאר המוסדות האקדמיים לא הבינו מדוע מתעקש פקריס על הגשמת הפנטזיה הפרועה שלו. בכל העולם כולו באותו הזמן היו בקושי 20 מחשבים וכמעט כולם בארצות הברית ובבריטניה, שתי מעצמות על. אפילו מדינות אירופאיות מבוססות בעלות עשרות מיליוני תושבים לא ראו צורך בבניית מחשב. כדאי לזכור שבאותם הימים בישראל גם לא הייתה שום תשתית טכנולוגית לבנייתה של מפלצת אלקטרונית שכזו. לא היו כאן מפעלים לייצור קבלים, נגדים וסלילים או מערכות אספקת חשמל. בכל המדינה לא היה מהנדס אחד שבנה מחשב מימיו. ובנוסף צריך לזכור שאף אחד, אפילו לא ג'ון פון נוימן, לא יכול היה לומר בוודאות גמורה שלמחשב תהיה השפעה מהותית על הקדמה המדעית. פקריס היה אמנם מצויד באמונה יוקדת בפוטנציאל של המחשב, אבל לא היו לו קבלות בשטח. כדי להרגיע את חששות מתנגדיו ולזכות ברוח קבית חיובית, הקים פקריס בפרינסטון ועדה מייעצת מיוחדת שתסייע בהקמת הפקולטה למתמטיקה שימושית, ובין היתר דנה גם בצורך של הפקולטה במחשב אלקטרוני. 5 החברים בוועדה היו מבחירי המדענים במכון ללימודים מתקדמים, וביניהם רוברט אופנהיימר, אבי פצצת המימן, ג'ון פון נוימן ואלברט איינשטיין בכבודו ובעצמו. פקריס קיווה ללא ספק שאישרו הצורך במחשב בידי ועדה כה מכובדת, תשתיק את המתנגדים לרעיון אחת ולתמיד. אבל זה לא היה כזה פשוט. גם חברי הוועדה, ובמיוחד איינשטיין, לא היו משוכנעים בצורך של ישראל במחשב. איינשטיין הביע את ספקנותו במשפט שצוטט מאז שוב ושוב. מה תעשה מדינה כל כך זהירה, שאל איינשטיין את פקריס, עם מחשב אלקטרוני כל כך גדול? פון נוימן התערב והשיב לאיינשטיין, אל תדאג, אם אף אחד אחר לא ישתמש במחשב, פקריס ישתמש בו כל הזמן. למזלו של חיים פקריס, לפון נוימן היה מוניטין ומשקל אקדמי שלא נפל מזה של הפיזיקאי המפורסם, הוא הצליח לשכנע את שאר חברי הוועדה לתמוך ביוזמת מחשב של פקריס, ומכאן נסללה הדרך לאישור הסופי של הפרויקט. אבל כאמור, לא היה בישראל אפילו מדען או מהנדס אחד בעל ניסיון בבניית מחשבים, וכדי למלא את החסר, פנה פקריס לשניים מאותם מדענים שעמלו במרתף של ה-IAS על פיתוחו של המחשב של פון נוימן, דוקטור ג'רלד ג'רי אסטרין ואשתו תלמה. ג'רי ותלמה, שניהם מהנדסי חשמל בהכשרתם, היו חברים בצוות הפיתוח של פון נוימן, ופקריס שכנע אותם לעלות על ספינה לארץ ישראל ולהצטרף לפקולטה למתמטיקה שימושית במכון ויצמן. ג'רי אסטרין חשב שהוא אמור רק לעזור בבנייתו של המחשב הארץ הישראלי הראשון, אבל עד מהרה הבין שלאף אחד, כולל פקריס, אין שמץ של מושג איך בונים מחשב, והוא יצטרך להוביל את הפרויקט בעצמו. ג'רי פרסם מודעות בעיתונים לגיוס צוות מתאים, וכך פגש גם את אבי עזרי פרנקל הצעיר, משוחרר טרי משירות הקבע. ג'רי אסטרין ראיין אותי, אבל הוא ידע רק אנגלית, ואני לא ידעתי אנגלית, כי לא הייתי בתיכון. אז זה היה קצת שיחה של חרשים, אבל הבנתי שהוא ביקש ממני לתכנן מולטי ויברטור. אני לא יודע אם אתה יודע מה זה מולטי ויברטור, זה משהו כמו מחולל אותות, שזה צריך בשביל בנייה של מחשב. אז על המקום אני תכננתי את זה, ובביקור הבא שלי ראיתי שבנו כמה עותקים של זה, אז הבנתי שאני בעניין, אז ככה באתי הנה. פרט לאבי עזרי, ג'רי אסטרין אסף סביבו מהנדסים ומדענים ישראלים נוספים.
אפרים פרי, ראש המחלקה לאלקטרוניקה של הפקולטה, צבי ריזל, ראש המעבדה לרדארים בצהל, מיכה קדם, הטכנאי, ועוד מספר מצומצם של אנשים שהיוו את גרעין הפרויקט. רבים מהמחשבים שנבנו באותה תקופה כונו בשמות שהמשיכו את המסורת של האניאק. הם היו האבידק, האיליאק, הג'וניאק, על שמו של ג'ון פון נוימן, ואפילו המניאק. גם המחשב של מכון ויצמן המשיך במסורת הזו. הוא קיבל את השם וייצק, ראשי תיבות של ויצמן אוטומטיק קומפיוטר. כעת עלתה השאלה, על סמך אילו תוכניות בונים את המחשב? פקריס לא ראה בבניית המחשב למכון ויצמן פרויקט פיתוח שבו יוצרים טכנולוגיה חדשה שלא הייתה קיימת קודם. זה היה מסובך מדי ומסוכן מדי, במיוחד בהתחשב בעובדה שהתקציב היה מצומצם מאוד, וכוח האדם שלו כלל בעיקר אנשים שכמו אביעזרי פרנקל לא ידעו דבר וחצי דבר על מחשבים. הוא הסתפק בלבנות מחשב על סמך תוכניות קיימות באופן השמרני ביותר. מכיוון שהכיר אישית את פון נוימן, ומכיוון שג'רי אסטרין היה חבר בצוות הפיתוח של פון נוימן בפרינסטון, החליט פקריס לבנות את הוויצק על סמך התוכניות של המחשב ב-IAS. ברוח החופש האקדמי ששררה במכון, פון נוימן העניק לפקריס בשמחה את הסכמאות ההנדסיות של המחשב שלו. למעשה, פון נוימן נתן את הסכמאות לעוד 15 קבוצות פיתוח אחרות ברחבי העולם, מהן אופן סורס בגרסת שנות ה-50. החלטתו של פקריס להעתיק את המחשב שפיתח פון נוימן הייתה בדיעבד החלטה ברת מזל באופן יוצא דופן. מדוע? זכרו שבאותה התקופה לא היה תקן או מבנה סטנדרטי לחומרת מחשב. כל קבוצה שפיתחה מחשב, בין אם בארצות הברית, בריטניה או גרמניה, עשתה זאת באופן ייחודי. אבל במחשב שלו בפרינסטון, שילב פון נוימן רעיון מהפכני שהעתיד היה לסחוף את עולם המחשב בסערה, רעיון שמכונה עד היום ארכיטקטורת פון נוימן. מהי ארכיטקטורת פון נוימן? ובכן, ג'ון פון נוימן זיהה את הבעיה התמונה בחוסר הגמישות של האניאק והגה דרך להתגבר עליה. הרעיון שלו היה מבוסס על העובדה שבתוך מחשב קיימים שני סוגי מידע. הסוג הראשון הוא המידע שנחוץ לצורך ביצוע החישוב, זהו הדאטה באנגלית. לדוגמה, בתרגיל 1 ועוד 2, הספרות 1 ו-2 הם הדאטה. הסוג השני הוא פקודות שמגדירות את תהליך החישוב עצמו. זה הפלוס בדוגמה שלנו. או פקודות אחרות כמו כפל, חילוק, פעולות לוגיות, end, not ו-or, או פקודות בסגנון אם תוצאת החישוב היא x, בצע פקודה אחרת y. בתוך האניאק הייתה הפרדה ברורה בין מידע לפקודות. המידע יוצג באמצעות ביטים בזיכרון, 1 ו-0, או יש זרם ואין זרם, והפקודות יוסמו באמצעות החומרה של המחשב, יחידות החישוב והכבלים שחיברו ביניהן. הפקודה פלוס הייתה מיוסמת באמצעות יחידת מחשוב שידע לבצע פעולת חיבור, ואם רצית שאחרי החיבור יבוא כפל, חיברת את שתי היחידות פיזית באמצעות כבל. פון נוימן שאל את עצמו אם ההפרדה התיאורטית בין מידע לפקודות חייבת להיות גם הפרדה מעשית, או במילים אחרות, האם מידע חייב להיות מיוצג רק על ידי ביטים ופקודות רק על ידי חומרה? והאם הביטים בזיכרון חייבים לייצג רק סוג אחד של מידע? תחשבו עלינו, בני האדם. באולפן אני רן לוי הקריין שמדבר עם תנועות ידיים מוגזמות ובהתלהבות רבה. בבית, אני רן לוי, הבעל והאבא, שנצמד לקירות, הולך בשקט, ובאופן כללי מנסה להמניח פרופיל, אחרת מיד שמים לי ביד סל כביסה, עושים על האידיו או מבקשים ממני כסף. מדובר על אותו האדם, אבל ההתנהגות והתפקיד שונים בתלות בהקשר שבו האדם נמצא. באותו האופן, גם הביטים בזיכרון המחשב יכולים למלא תפקידים שונים בהקשר שבו הם נקראים ומפוענחים. פעם אחת הם מידע, ופעם אחרת פקודות. למחשב שראה פון נוימן בעיני רוחו היו שלושה רכיבים עיקריים. הראשון הוא הזיכרון, המקום שבו נשמרים הביטים. השני הוא היחידה האריתמטית לוגית שמבצעת פעולות כגון חיבור, חיסור, end, not וכו'. היחידה השלישית
יחידת הבקרה. היא זו שאומרת לשאר היחידות מה לעשות, מתי הזמן לבצע חיבור, מתי פעולת נוט, מתי לקרוא מהזיכרון ומתי לכתוב אליו בחזרה את תוצאות החישוב. ומי אומר ליחידת הבקרה מה לעשות? מי אומר לה שעכשיו הזמן לבצע חיבור או כפל? אז ככה זה עובד. המחשב מופעל ויחידת הבקרה מתעוררת לחיים. היא ניגשת לאזור כלשהו מוגדר וידוע מראש בזיכרון, בוא נקרא לו תא מספר 0, וקוראת את הביטים ששמורים בו. אם לצורך הדוגמה, התא מכיל את הרצף 1111, יחידת הבקרה מבינה שעליה לקרוא את תוכן תאים 1 ו-2 ולסכום אותם. אם התא מכיל רצף אחר, למשל 0101, הפקודה שונה, למשל, הכפל את תוכן התאים 1 ו-2. שימו לב שאין הבדל עקרוני בין תאים 0, 1 ו-2. כולם תאי זיכרון זהים, כמו מגירות בארון. השוני ביניהם מתבטא באופן שבו מתייחסת אליהם יחידת הבקרה. יחידת הבקרה מפענחת את תוכן תא 0 כפקודה, ואת תוכן תאים 1 ו-2 כמידע או דאטה. ומדוע זה חשוב? יזכרו באניאק ומה היו צריכות לעשות אותן נשים שרצו לשנות את פעולות החישוב שביצע המחשב. להוציא ולהחליף אלפי כבלים ולשנות אלפי מפסקים. זו משימה מורכבת, כמו לפתור תשבץ סודוקו גדול או לבנות פאזל של 1,000 חלקים. זה קורה כיוון שבאניאק הפקודות מיוצגות על ידי חומרה, וכדי לשנות אותן צריך לשנות את החומרה, פיזית, לנתק כבלים וללחוץ על מפסקים. במחשב של פון נוימן, הפקודות מיוצגות על ידי ביטים בזיכרון, וכדי לשנות אותן, כל מה שצריך לעשות הוא לשנות את הביטים. אם לצורך הדוגמה נחליף את תוכן תא 0 של הזיכרון מ-111 ל-0101, הפכנו את התרגיל מחיבור לכפל. זה הרבה יותר קל לשנות תוכן של תא זיכרון זהיר ואלקטרוני, מאשר לנתק או לחבר אלפי כבלים שתופסים עשרות ארונות חשמל. במילים אחרות, פון נוימן המציא את המושג של תוכנה. את הרעיון שלפיו אוסף פקודות שמיוצגות על ידי ביטים בזיכרון, הוא זה שקובע את פעולת המחשב. אקרט, מטלי וכל שאר המדענים שפיתחו מחשבים בעשורים הראשונים של המאה ה-20, חשבו כמו מהנדסי חומרה. אם צריך לחבר משהו אחד למשהו אחר, בואו נלחים אותם זה לזה. או אם אי אפשר להלחים אותם, אז לפחות נחבר אותם בקבל. פון נוימן חשב כמו מתכנת. מידע הוא לא יצור גשמי, אלא רעיון מופשט שיכול להיות מיוצג בדרכים שונות. באותו האופן שבו פודקסטר ואבא יכולים להיות מיוצגים על ידי אותו האדם בהקשרים שונים. התוצאה הייתה מחשב שהיה קטן יותר פיזית, שהרי אין צורך בכל כך הרבה כבלים ומפסקים, בעל ביצועים מהירים יותר, והחשוב ביותר, קל לתכנות, כך שאפשר להיעזר בו במגוון יישומים גדול הרבה יותר. פון נוימן תיאר את העקרונות הבסיסיים האלה במאמר חשוב שפרסם ב-1946, והגישה העקרונית הזו לתכנון מחשבים מכונה כיום ארכיטקטורת פון נוימן, על שמו. אבל הכינוי הזה מטעה. פון נוימן לא היה הראשון שחשב עליו, והרעיון לא עלה במוחו יש מאין. הוא נבע משיחות שקיים עם שאר המדענים שעסקו אז בתכנון מחשבים, והעלו כל אחד כיווני מחשבה שונים. אף על פי כן, יתרונותיה של ארכיטקטורת פון נוימן, בשילוב העובדה שפון נוימן לא רשם פטנט על הפיתוח, אלא חילק את התכנונים ההנדסיים של המחשב שלו לכל מדען שהיה מעוניין בכך, הביאה לכך שהרעיונות שלו תפסו אחיזה, וכיום הארכיטקטורה שלו היא הבסיס המשותף לכמעט כל המחשבים של ימין. במילים אחרות, הפרויקט שעליו עמלו חיים פקריס, ג'רי אסטרין, אבי עזרי פרנקל ושאר החבורה הקטנה במכון ויצמן, ושנועד במקור לסייע בחישובים מדעיים כאלה ואחרים, היה עתיד למעשה להכניס את ישראל לחבורה מצומצמת מאוד של מדינות שאנשיהן נחשפו בשלב מוקדם ביותר לארכיטקטורת פון נוימן. החשיפה הזו, כפי שנגלה בפרק הבא, הייתה השפעה אדירה על התפתחות תעשיית ההייטק בישראל.
בפרק הבא של עושים היסטוריה נמשיך את סיפור בנייתו של הוויצק. פרופסור אביעזרי פרנקל יספר לנו על אחד האתגרים הגדולים של הפרויקט, תכנון מחדש של מערכת הזיכרון של המחשב, ועל טקס ההשקה של הוויצק, שהסתיים בכך שכל המוזמנים נמלטו מהחדר בפאניק. נשמע על המעורבות של דוד בן גוריון בפוליטיקה שסביב המחשב, ועל תחילתה של תעשיית התוכנה הישראלית. כל זאת ועוד בפרק הבא. זהו, עד כאן. תודה רבה לאריאל יפה, לאביעזרי פרנקל ולבנו ישי פרנקל שכתב מאמר מעולה על סיפורו של הוויצק במגזין סגולה, ולאילנה אייזן ואיבשם אסגד ממכון וויצק. מיד נמשיך אל פרטים נוספים לגבי מפגש המאזינים, שאלת עושים היסטוריה חדשה ועוד, בראשית חסות. כפי שסיפרתי לכם בפתיח, בעוד שבועיים, ב-26 ביוני 2017, מתאסף בעולם הראשי של צוותא בתל אביב למפגש המאזינים השנתי של עושים היסטוריה. הכנס הפעם בסימן פרויקט הגנום האנושי, שב-26 ביוני ימלאו 17 שנה לפרסומה של הטיוטה הראשונה של הגנום במסגרת הפרויקט. נדבר על מיפוי גנטי, על טכניקות פורנזיות, על הקשר בין אהבה ו-DNA ועוד. כרטיסים למפגש באתר של צוותא, שקישור אליו תמצאו באתר הבית שלנו, ranlevi.com. מה חדש ברשת עושים היסטוריה? בעושים פוליטיקה התארח הפעם עמית סגל, הפרשן הפוליטי של הערוץ השני, לשיחה עם דפנה ליאל תחת הכותרת איך הפכו הפוליטיקאים לעיתונאים והעיתונאים לפוליטיקאים. איך השפיעו הרשתות החברתיות על הפוליטיקה? מה תפקידם של עיתונאים כמו דפנה ועמית בעידן המודרני? שיחה עמוקה ומרתקת לכל מי שרוצה להבין איך עובדים המנגנונים מאחורי הממשל בישראל. בעושים תנ"ך עלה חלקו השני של הפרק על מקומו של הנדר בתנ"ך. לא רבים יודעים זאת, אבל הבסיס לשבועת הנדר הוא פולחן שבו היו מלכים מקריבים את ילדיהם למען הצלת הממלכה. דוקטור ליאור רביד ויותם שטיינמן משוחחים על הפולחן היום הזה ועל ההבדל בין נדרים של גברים ונשים. בעושים עסקים ערכתי את דוקטור יובל בלוך, המנהל הרפואי של אסותא הראשון לציון, על האתגר של ניהול בית חולים בישראל. איך עובדת ההיררכיה בבית החולים בין רופאים ולא רופאים? מה חשוב יותר למנהל בית חולים, הכלכלה או הבריאות? ומדוע הופכת הרפואה להיות יקרה יותר ויותר? לבסוף, בעושים שיווק באינטרנט, קובי גור יסביר לכם על הקונספט של משפחי מחירה, ואיך לתכנן את עמוד המחירה שלכם, כך שייצור רצף של התחייבויות קטנות שיובילו את הלקוח לרכישה. עושים שיווק באינטרנט, פודקאסט חובה לכל מי שעושה עסקים ברשת. כל הפודקאסטים שלנו זמינים באתר הבית, וגם באפליקציית האנדרואיד של עושים היסטוריה. חפשו עושים היסטוריה בחנות האפליקציות של גוגל. שאלת עושים היסטוריה הפעם היא על מוזיאונים. מהו המוזיאון הכי מעניין או הכי ייחודי או הכי משהו אחר שביקרתם בו? זה יכול להיות מוזיאון בישראל אבל גם בחוץ לארץ. שתפו אותנו בדף הפייסבוק של רשת עושים היסטוריה או בפורום של עושים היסטוריה באתר הבית, ranlevi.com. כתמיד, אם אתם אוהבים את עושים היסטוריה ומעוניינים לתמוך בה, אתם מוזמנים להצטרף למועדון החברים שלנו בכתובת members.ranlevi.com. חברי המועדון נהנים מאירועים, כמו הקלטות חיות של פרקי הפודקאסטים, תכנים ייחודיים, למשל, ראיון שערכתי עם ערן יריב, מנהל קבוצת פיתוח במייקרוסופט ישראל, על עוזרות וירטואליות, כגון קורטנה וסירי, ועל בינה מלאכותית בכלל, ועוד הרבה הרבה צ'ופרים, וכמובן הידיעה שמזכותכם רשת עושים היסטוריה ממשיכה לסגשג. את הקרדיטים הפעם יביא לנו יוני סטרן, אבל בדרך ייחודית ביותר, בקוד מורס מוטמע בתוך נעימת הפתיחה של הפודקאסט. היו לנו קרדיטים בארמית, היו בדנית, אבל במורס עוד לא היה. שילחו לי אתכם מכירים את הקרדיטים שלנו, ran@ranlevi.com. הנוסח המלא של הקרדיטים בדף של עושים היסטוריה באתר. אנחנו נשתמע בפרק הבא. להתראות. Thank you.
פרקים נוספים של עושים היסטוריה, כמו גם פורום התוכנית ומידע נוסף, תמצאו באתר הבית של התוכנית www.ranlevy.co.il. תגובות, הצעות ורעיונות ניתן לשלוח לרן בכתובת ran@ranlevy.com. In this house, we obey the laws of thermodynamics!